את היום שלי אני מתחילה בצעידה יומית, שעה וחצי, מהשירותים לסלון. פנינה לזר פתחה את שנת 2021 בהרבה אופטימיות. היא ובן זוגה אשר התחסנו מפני קורונה. לפני שבועיים השלימו את החיסון השני, אבל שבוע אחרי החיסון נחשף אשר לחולה מאומת. אמרו לו שהוא חייב ללכת להיבדק ולהיכנס לבידוד. זה היה נראה לנו קצת מוזר, אבל בכל אופן, כבר באותו יום הוא הלך לבצע את הבדיקה. למחרת הודיעו לו שהוא חיובי. גם פנינה נאלצה להיבדק, תוצאת הבדיקה הייתה חיובית. תחושה של הפתעה, כי אם התחסנו ועבר, עברו 6 ימים, 7 ימים מהחיסון, היינו בטוחים שאנחנו מוגנים לחלוטין. השפעת החיסון השני אמורה להתחיל אחרי 8 ימים. במקרה של אשר, החשיפה לחולה המאומת הייתה אחרי 7 ימים. בן הזוג שלי ואני מאוד חיכינו לימים האלה שנוכל לנוע בצורה חופשית. שנינו בפנסיה, שנינו אוהבים לטייל, לשנינו יש משפחות, רצינו לראות נכדים, רצינו לראות ילדים, נולד לי נכד חדש, כל זה נעצר. מאז החל סבב החיסונים השני, ידוע על 63 בני אדם שנדבקו בקורונה. רק 5 מהם נדבקו אחרי 8 ימים מהחיסון השני. מדובר בנתון נמוך מאוד, מעוד שמלכתחילה דובר על 95% הצלחה בחיסונים של פייזר. אנשים צריכים לזכור שגם כאשר מקבלים חיסון שהוא מאוד יעיל, ברמה האישית הפרטנית אי אפשר להבטיח לאף אחד 100% הגנה בפני הדבקה. ולכן ההתנהלות בינתיים לפחות צריכה להיות כפי שהיא הייתה עד עכשיו, כלומר להמשיך לשמור גם על שימוש במסכות, גם על ריחוק אחד מהשני. טוב, יום רביעי למחלה, לבידוד. אני כאן בחדר שלי, בבית. יכול רק מסתכל מהחלון החוצה. יהודה לייבוביץ', פרמדיק מד"א מאלוני הבשן, כבר שוהה יותר משבוע בבידוד בחדר בביתו. זהו, מצב רוח טוב, אין טעם, אין ריח, עדיין. יום אחרי שהתחסן בפעם השנייה, לקח שכן לטרמפ. כמה ימים לאחר מכן התברר כי השכן חולה מאומת. האלה בעצם צינון שהתחיל מיום שישי. בהמשך התחיל חולשה, כמו סוג של שפעת כזאת בקטנה. ליהודה איש מד"א, 5 ילדים, אשתו אחות בבית החולים פוריה, הוא נמצא בבידוד בחדר אחד, הם בבידוד בשאר הבית. הדבר היחיד שמפריע לי בכל הסיפור הזה, שיגידו, הנה יהודה, הנה תראו, חוסן כבר 2 חיסונים, והוא נהיה חולה בקורונה, זה לא עובד. תקשיבו, זה לא נכון, החיסונים חשובים, נכונים, טובים, תעשו את זה. כרגע מספר הנדבקים אחרי 8 ימים מהחיסון השני הוא זניח, אבל עדיין מזכיר לכולם, עד כמה צריך להיזהר, גם אחרי שקיבלנו את הפנקס הירוק. יש לי נוגדנים גם טבעיים וגם מהונדסים עכשיו, אז אני מסודר מכל הכיוונים.